אני רוצה לברך את כל הפעילים, המתנדבים, העובדים בעמותת חינוך לפסגות וכמובן את דוקטור שולה רקנטי הנפלאה, הרוח החיה. אתם במשך עשרים שנה עכשיו עושים עבודת קודש במדינת ישראל פשוט כדי להרים ילדים ובני נוער ולתת להם עתיד. הרבה יותר טוב ממה שיכול היה, ממה שעשוי היה להיות אם לא היו פוגשים אתכם ובאים במגע איתכם. העבודה שלכם היא, היא לא רק על הילד עצמו, אלא מעין גלים בקהילה ובמשפחה, ולכן האפקט, האימפקט שלכם הוא מיוחד. אני כשר חינוך שמחתי מאוד גם להכיר אתכם וגם לתת כתף. ולסייע לכם באותה עבודה כל כך חשובה, אגב, בכל המגזרים. ואני רוצה לאחל ש-20 השנים הבאות יהיו מוצלחות עוד הרבה יותר, ושהרוח שלכם היא תהיה הרוח שקיימת בכל החברה הישראלית, רוח של עשיית טוב. תודה רבה. אני רוצה לברך את עמותת חינוך לפסגות, את דוקטור שולה רקנטי, את הנהלת העמותה, את כל מי שפועל בה. במלאת 20 שנה לפעולתה, אני מכיר את הפעילות הזאת מקרוב. כשר חינוך מאוד אהדתי והתחברתי לרעיונות שביסוד הפעילות הזאת, רעיון של צמצום פערים, של שוויון הזדמנויות בין ילדים, בין בני נוער, ובשעתו עשינו ביחד את המיזם המשותף שהרחיב את הפעילות ואת המרכזים של חינוך לפסגות בכל הארץ. אני זוכר את הקמת המרכזים בעיר לוד ובמקומות נוספים. אני מאוד מאמין בדרך הזאת, כי בסופו של דבר, חינוך, חינוך פורמלי, חינוך בלתי פורמלי, זאת הדרך והערובה הטובה ביותר לצמצם פערים ולהשיג שוויון הזדמנויות בחברה. אני מאחל לחינוך לפסגות הרבה הרבה הצלחה בהמשך הדרך לאור אותו חזון.